אהלן חברים, מה קורה? אנחנו ממשיכים עם הסדרת סרטונים שלנו בסיקוונס תיאורי מודל, והיום אנחנו מגיעים לשיעור וסרטון מעניין איך בעצם אנחנו בונים את הסיפור שלנו על הגרף, בעצם להבין לאיזה כיוון המחיר רוצה ללכת. האם אנחנו רוצים לראות עליות? האם אנחנו רוצים לראות ירידות? אז בדיוק הסרטון הזה נועד בשבילכם. אחרי שכבר למדנו את כל הסיקוונסים הבסיסיים, למדנו STL, IST ועוד הרבה מושגים אחרים. כמובן אם לא ראיתם את הסרטונים הקודמים, לכו תצפו בסרטונים הקודמים ורק אז תחזרו לסרטון הזה, זה סרטון שהוא כבר מתקדם. מי שגם פעם ראשונה הגיע לערוץ שלנו, לסרטון, ובמידה ואהבתם את התוכן, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב כדי שתוכלו להיות מעודכנים אחרי כל תוכן שעולה לערוץ. אז בואו ניגש. אז ככה, איך בעצם אנחנו בונים את הסיפור? איך אנחנו מבינים לאיזה כיוון אנחנו רוצים לגשת? לקחתי פה תנועת מחיר שהייתה ב-6 למאי 2026, אוקיי? נגיד ואני פותח את הגרף בדיוק באזור הזה, בשעה הזאת, ואני רוצה לסחור, כי כמו שכבר דיברנו ואתם כבר יודעים, אין שעות למודל. מתי שנוח לי, מתי שיש לי זמן פנוי, אני פותח את הגרף. עכשיו, כשאני פותח את הגרף, אני רוצה להבין על מה להסתכל, על מה לא להסתכל, ואיך בעצם לדעת לחבר את כל הסיקוונסים ולאיזה כיוון אנחנו רוצים ללכת. אז בוא נגיד ופתחנו את הגרף באזור הזה. מה בעצם השלב הראשון שאנחנו עושים? השלב הראשון שאנחנו עושים זה לחפש אזורי STL על הגרף. כמו שדיברנו בסרטון על ה-STL, ה-STL זה בעצם ה-PY הכי חזק בשוק, זה כמו מגנט שממגנט את המחיר אליו. אוקיי? אז בואו ניגש לגרף ובואו נראה איפה יש לנו אזורי STL. אני מזכיר, אנחנו מסמנים אזורי STL 148 השעות האחרונות. מעל זה כבר לא רלוונטי. עכשיו, באיזה סיטואציות יש לנו אזורי STL? באיזה סוג של סיקוונס? ב-inefficient sequence, כמו שדיברנו בסרטון על efficient sequence ו-inefficient sequence. עוד הפעם, מאוד חשוב חברים, מי שלא צפה בסרטון, לחזור אחורה. אז כמו שאתם יכולים לראות, אם אני מסתכל על האזור העליון, אין לי כאן אזורי STL, תראו, כאילו ממש המחיר בנקודה כאן מאוד מאוד גבוהה. אז בעצם מה זה אומר? שאת ה-STLים אני מתחיל לחפש מלמטה, כי למעלה אין לי כלום. רואים, המחיר הגיע לנקודה מאוד מאוד גבוהה לגרף. עכשיו אזור STL, זוכרים, זה בין 10 ל-18 נרות ב-inefficient sequence. אז בואו נתחיל לחפש אזורי STL. כאן אין לי כלום. כאן בעצם יש לי כאן sequence, בואו נראה כמה נרות. הנה כאן זה בעצם הפיול האחרון שלקחנו. מהפיול האחרון עד הנר שלוקח יש לנו 8. 8 זה IST, זה לא STL, אז אני לא מסמן כ-PY. בואו נרד עוד למטה, נראה מה יש לנו בעצם. מה זה האזור הזה? כאן. בואו נראה כמה נרות יש לנו מהפיול. 12 נרות. מה זה אומר 12 נרות? STL. אז מה שאני בעצם עושה, אני מסמן את האזור הזה כ-PY. כאן אני מסמן בעצם STL ראשון על הגרף. אוקיי, למה זה STL? כי כמו שכבר למדנו, עשינו כאן באזור הזה סוויפ לפיול, כאן יש לנו בעצם את ה-2, כאן יש לנו את ה-1 ולמעלה יש לנו את 3. אוקיי, אז כאן זה בעצם ה-STL, שזה בעצם ה-2, באזור של ה-2 תמיד זה יהיה ה-STL.
נרד למטה, נראה אם יש לנו עוד STLים. כאן אין לי שום דבר. הנה, אני רואה גם כאן. בואו נראה כמה נרות. הנה, רואים כאן עשינו סוויפ לפיול. 12 נרות. מה זה 12 נרות? STL בין 10 ל-18. איפה ה-2 שלי? כאן. כי זה בעצם איפה שהיה את הסוויפ. כאן עשינו סוויפ לפיול. ירדנו ואיפה נעצרנו? כאן. אז איפה ה-2? כאן. אוקיי? פשוט מאוד. בואו נסמן גם כאן את ה-STL. שימו לב, כאן לא נלקח. רואים? אם כאן היה נלקח זה לא היה STL, אם הנר הזה היה לוקח. אבל שימו לב, הוא היה מאוד קרוב לקחת, אבל לא לקח, אז זה STL תקין. כי אז בעצם אם הנר הזה היה לוקח את זה, השתיים היה נשבר. אז יש לנו כאן STL. עכשיו אני יכול להמשיך לרדת למטה לחפש עוד, אבל כרגע גם אין טעם כי המחיר בנקודה מאוד מאוד גבוהה. בוא קודם נראה אם המחיר בכלל ייקח את השתי STLים האלה, ובמידה וכן אז אפשר לחפש עוד STLים. עכשיו, איך אנחנו בעצם מקשרים את ה-STLים לסיפור? הגרף בנקודה מאוד גבוהה. דיברנו שבאזור העליון אין STLים, נכון? יפה. אז אם יש לנו STLים באזור התחתון ואין לנו STLים באזור העליון, מה זה אומר מבחינתנו? שאנחנו מחפשים איך לשלב את הסיקוונסים בעצם לשורט. אנחנו יותר נחפש עסקאות שהן שורט, אבל כרגע הגרף רק עולה. אז בעצם מה אנחנו רוצים לראות מהגרף שייתן לנו אינדיקציה לשורט? אנחנו נרצה לראות איזשהו fail to F2, אוקיי? לכיוון ירידה, יצירת סיקוונס חדש לירידה, שכביכול הגרף ינסה ליצור עלייה, לא יצליח, ייכשל עם F2 ויתחיל ליצור לנו סיקוונסים לירידה. זו אופציה אחת. אופציה שנייה שפשוט בעצם העליות השתנו לירידות עם סיקוונסים לירידות. אז בואו נראה. עכשיו, כדי שבעצם יהיה לנו נגיד איזשהו F2 שיראה לנו בעצם על ירידות, אנחנו צריכים לקיחה של פיול לעלייה. יש לנו כאן כמה אזורי פיול. יש לנו כאן, רואים יש את הפיול הזה, יש את הפיול הזה, אוקיי? בואו נראה אם המחיר ייקח את אחד מהפיולים האלה. אוקיי, שימו לב, עכשיו, לקחנו כאן את הפיול. מה יש לנו כאן? יש לנו 2 פוטנציאלי, נכון? P2 P1. עכשיו כמו שלמדנו בסרטונים הקודמים, בסרטוני בסיס, כדי שבעצם P2 ו-P1 יהפכו ל-2 ו-1 באופן רשמי, ה-2 צריך לעשות סוויפ ל-1. אבל במידה וה-2 יעשה סוויפ לעצמו, מה זה יהיה? F2. אוקיי? ואז אנחנו נרצה לראות איך אנחנו משתלבים לירידות. למה ירידות? כי אמרנו אין לנו STLים למעלה, יש לנו רק STLים למטה. כמובן במידה ובאזור הזה הסיקוונס כן יבנה את עצמו, P2 ייקח את P1, ייצור לנו 2, 1 ו-3, אנחנו פשוט נמתין ל-F2 אחר. בואו נראה אבל מה יהיה לנו כאן. שימו לב, כרגע המחיר כביכול מנסה לעלות, מנסה לקחת את P1 כדי לבנות לנו סיקוונס חדש לעלייה. אבל עליות אמרנו לא מעניין אותנו, אין לנו שום STLים למעלה. בואו נראה מה יהיה לנו כאן. הופה, שימו לב, יש לנו F2 ראשון. למה F2? עוד הפעם. לקחנו כאן את הפיול הזה, עשינו עליו סוויפ, P1, P2, המחיר ניסה לעלות, P2 לא הצליח לעשות סוויפ ל-P1, ומה שקרה, עשינו סוויפ על P2, וזה מה שזה נקרא F2. עכשיו אין לנו יותר P1 ו-P2, כי בעצם יש לנו fail 2, כי 2 עשתה סוויפ לעצמו, כמו שלמדנו בסרטון על F2. עוד הפעם, מי שלא ראה, תחזרו אחורה. באזור הזה נוצר ה-F2. אוקיי?
עכשיו, ברגע שהיה לנו F2, אוקיי, שבעצם מראה לנו שהלונגים נכשלו, הסיקוונס לעלייה נכשל, אנחנו מחכים שיווצר לנו איזשהו סיקוונס לירידה. בואו נראה אם יהיה לנו אחד כזה. כרגע המחיר, כמו שאתם רואים, מתחיל לרדת. אנחנו מייצרים אזורי פיול על הגרף, אתם רואים? גם כאן. לקחנו פה פיול אחד. לקחנו פה עכשיו עוד אזור פיול. הופה, שימו לב מה קרה לנו כאן. כאן באזור הזה, אוקיי, לקחנו את הפיול. אחרי שהיה לנו F2, אוקיי, שבעצם מנע מאיתנו המשך עליות, כי הסיקוונס לעלייה נכשל, אוקיי? מה שקרה, המחיר בעצם אחרי ה-F2 בנה לנו כמה אזורי פיול, עשינו כאן באזור הזה פיול, אפילו עשינו סוויפ לפיול הזה, שימו לב, עשינו סוויפ לפיול העליון, כאן, רואים בעצם קרה כאן הסוויפ, אוקיי? ובעצם כאן יש לנו 2, כאן יש לנו בעצם 1, וכאן נוצר לנו 3. אוקיי, וכל זה אנחנו משלבים עם הקונפלואנס שיש לנו STLים באזורים התחתונים. אנחנו לא מחפשים לונגים, לא מחפשים המשך עליות, אין לנו STLים למעלה. כל ה-STLים שלנו הם אך ורק למטה. אז היה לנו פה אופציה לקחת כאן עסקה כלשהי, אוקיי? יכולנו כאן לשים לימיט נגיד באזור הזה. אוקיי, סטופ פלוס משהו באזור הזה, ופשוט אפשר לשים טייק פרופיט אחד נגיד כאן, שזה בעצם מ-2 פוטנציאלי ל-1 הפוטנציאלי, ויש לנו פה עסקה של 2.82 RR. אופציה יותר אגרסיבית זה לקחת ממש עד ה-STL, ואז יש עסקה של 10.37 RR, כמובן זה מה שנקרא העסקאות היותר ארוכות. לא חייב לקחת את כל העסקה הארוכה הזאת, כי לפעמים יכול להיות גם סיטואציה שהמחיר פשוט יתחיל לרדת ואז פתאום יסתובב חזרה, ילך לבריק איבן ויתחיל לעשות פה כל מיני סיקוונסים, ירידה, עלייה, ירידה, עלייה. בגלל זה אפשר לקחת פה לכל מיני אזורים אחרים, לא חייב עד ה-STL, אפשר לקחת כאן בעצם מיצירה של 2 ל-1, זו אופציה קלאסית. אפשר לקחת פה לכל מיני אזורים נמוכים, אתם מבינים? אז זהו בעצם אופציה אחת. בואו נראה אם יהיה לנו כאן עוד אופציה לעסקאות. כרגע שימו לב, המחיר פשוט יורד. בנינו פה עכשיו אזור פיול חדש, אוקיי? הופה, מה היה לנו כאן? עשינו סוויפ לאזור של הפיול, עוד עסקה שיכולנו לקחת, וכל זה עם הקונפלואנס שיש לנו STLים באזור הנמוך שאנחנו צריכים לקחת אותם. ה-STLים זה מגנט, המחיר ברוב המקרים, אוקיי, לוקח את ה-STLים, אין לנו שום STL למעלה, כל ה-STLים הם למטה. עוד עסקה שיכלה להיות לנו כאן, בעצם שורט, כאן יכולנו לשים פקודת לימיט על הפיול הזה, אוקיי, נגיד סטופ באזור הזה. אם אנחנו מכוונים בעצם מ-2 פוטנציאלי ל-1 פוטנציאלי, יש פה עוד עסקה של 3.88 RR בנוסף לעסקה הזאת הראשונה של 2.82 RR. כבר היה לנו פה שתי עסקאות פוטנציאליות שמתחברים לסטורי שלנו, לסיפור שאנחנו מחפשים ירידות ולא עליות. בואו נראה מה קרה לה למחיר. בום, קבלו חברים, המחיר פשוט התרסק למטה אחרי עלייה ממושכת שהיה לנו את כל הרגל העולה הזאת, התרסק למטה כי לא היה לנו STLים למעלה, לא היה לנו איזשהו POI, למחיר לא היה מגנט באזור העליון שמושך אותו, והיה לנו רק באזור התחתון POI'ים שזה ה-STLים שלנו. אוקיי,
אז לסיכום, בעצם אנחנו ניגשים לגרף מתי שבעצם נוח לנו בשעות שאנחנו רוצים, מסמנים STLים אם יש למעלה למעלה, אם אין אז מסמנים למטה, אוקיי, באזורים העליונים, באזורים התחתונים, ואז בעצם רואים לאן המחיר רוצה ללכת. פה היה לנו בעצם איך המחיר נשבר, כי היה לנו בעצם כאן עלייה שהייתה אמורה לקרות, המחיר נכשל, 2 עשה סוויפ לעצמו, היה לנו כאן פיול שעשינו עליו סוויפ לאחר ה-2 שנכשל, שורט, שורט, והמחיר המשיך עד ה-STL. בואו נראה אם יש עוד איזשהו המשך. שימו לב, עכשיו הוא באיזושהי עלייה אחרי שלקח את ה-STL הראשון, ונראה שהמחיר בעצם מזנק למטה ל-STL השני. בואו נראה, הנה גם את ה-STL השני לקחנו. ושימו לב, היה לנו פה עוד עסקאות. כאן, מה זה האזור הזה? פיול. מה זה כאן? 2. 1 פוטנציאלי. יכולנו לקחת כאן עסקה, לשים כאן עוד הפעם לימיט על הסוויפ של הפיול. אוקיי? לשים את הסטופ לוס מאחורי הפיול הקודם, מאחורי הפיול העליון. או לכוון לאזור של ה-STL יש לנו עסקה של 6 RR, או לכוון מ-2 ל-1 יש לנו עסקה של 3.46 RR. שתי הגישות נכונות, שתי הגישות טובות, כל אחד מה שהוא רוצה. מי שיותר אגרסיבי ייקח את זה עד ה-STL למטה, ייקח 6 RR. מי שרוצה מה שנקרא פחות להסתכן שהמחיר יסובב אותנו חזרה, ייקח מ-2 ל-1, ואז יהיה לנו 3.4 RR. תראו כמה עסקאות היה לנו כאן. היה לנו את השתי עסקאות העליונות, היה לנו את העסקה הזאת. גם כאן יש עוד עסקה, שימו לב. פיול, גם כאן יכולנו לשים לימיט מ-2 ל-1 או מ-2 עד ה-STL. יש לנו פה משהו כמו 4 עסקאות שיכולנו לקחת, אוקיי? בשישי למאי, בשעה הזאתי. תראו, כל העסקאות הם קרו, בואו נראה מאיזה שעה. 7:40 זה בשעון ניו יורק, אצלי מכוון. עסקה שנייה זה ב-8. עסקה שלישית זה ב-8:50 כמעט. עסקה רביעית ב-9. היה פה משהו כמו 1.5 שעה של 4 עסקאות שיכולנו לקחת. מעולה חברים, אני מקווה שהבנתם איך אנחנו בונים את הסיפור, וניפגש בסרטונים הבאים.